דוד המלך אומר בתהילים ואמונתך בלילות. אומר רבנו, מה הכוונה ואמונתך בלילות? הלילה מרמז על הסתלקות הדעת, על קטנות וצמצום. יש ימים שאנחנו בבחינת יום, שמאיר לנו, אנחנו מרגישים את הקרבה של השם, רואים את ההשגחה, זה מאיר לנו בתוך המחשבה, בתוך הלב. אבל אמונתך בלילות, הלילות זה הזמן שבו אור השם מסתלק מאיתנו. אומר רבנו, ואז יש עבודה מאוד גדולה, להאמין שהקדוש ברוך הוא משגיח אלינו ונמצא איתנו ולא עזב אותנו גם בזמנים של ההסתלקות של הדעת. לכן העיקר בניין האמונה, יסודות האמונה, הם נבנים בלילות. ביום זה בחינת הקומות העליונות של האמונה, ובלילה זה בחינת היסודות של האמונה. דהיינו, כשאדם מתחזק, כשהשם משגיח עליו ומחפש לראות את ההשגחה, את התורה, את העצה, את ההלכה, גם בזמנים של הקטנות ושל הצמצום, מה עליי לעשות כדי להתקרב לשם, מה אני יכול לעשות כדי לראות את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא, דווקא בזמן הלילות, על ידי זה אדם זוכה לבנות את כל היסודות של האמונה. היסודות של האמונה לא נבנים ביום. ביום נבנים הקומות העליונות, השגות, הבנות, מוחין, הערות שיש לאדם, רצונות וכיסופים גדולים. אבל בזמן הלילות, ככל שאדם מתחזק בזמן ההסתרה והלילה, באמונה, על ידי זה הוא מניח ומקים את היסודות של האמונה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.